אלינו באמצעות עמוד הפייסבוק חמש עם רפי רשף. איציק שוקל פנה אלינו עם סיפור אישי שלו. הוא הגיע לארץ מטוקיו ב-73 אחרי ששמע על פרוץ המלחמה, רץ לחזית הדרום עם מצלמה אישית. איציק, שלום. שלום, שלום. ואני רוצה לקחת אותך ישר לאירוע שלגביו שלחת לנו תמונות מדהימות. דובר בעשרה ימים אחרי תחילת המלחמה, אי שם בגדה המצרית של תעלת סואץ, הופעה של יפה ירקוני בפני הכוחות הלוחמים, ואתה שם עם המצלמה. כן. אנחנו היינו באיזו הפוגה, פתאום מופיעה זלדה של אריק שרון. כן. אפשר היה לזהות את הזלדה עם כל האנטנות, והדלת האחורית נפתחת, ונעמדת שם יפה ירקוני מאופרת עם נגן אקורדיון, ומתחילה לשיר לנו. ככה להעלאת המורל, אנחנו עומדים עם כל הכלים בחצי גורן, איזה... ואישה. 100 איש, לא יותר. תוך כדי ההופעה... אגב, הדבר האחרון שציפיתם לו, נכון? קצת הזוי, בעיצומה של המלחמה פתאום, זמרת המלחמות מגיעה. לגמרי, לגמרי. במיוחד האיפור עם הלק על הציפורניים, זה שיגע אותי. אני נורא הסתירה לי את אמא שלי. כן, הנה אנחנו רואים את התמונות, ואנחנו רואים עוד מעט את אריק ואת לא, יפה. לא, זה ביחד? הוא נתן לה, הוא כל דואט, כך התלהב שפתאום הוא יופיע, אז הוא פשוט כופף אחרי שיר אחד, נתן לה נשיקה. כן. והמשיכה, הוא התרחק, המשיכה לשיר. ואז מה קורה? ופתאום, תוך כדי השירה, אנחנו שומעים מיג מצרי, ברעש מכריז אוזניים, הוא יורד אלינו... אני חושב שזה היה 50 מטר, אני לא שמעתי את עצמי, אנחנו... יורד אלינו, זה אומר, מגיע להפציץ את הכוחות. יורד אלינו והוא יורד לכל עבר. כן. היינו רחוקים מהפסקת אש באותו יום, נכון? אנחנו מדברים על 10 ימים מאז תחילת המלחמה. כן, כן. זה היה יומיים או 3 ימים אחרי החצייה. ואז הוא יורד ויורד, תוך כדי ירי, הוא יורד אלינו ברעש מכריז אוזניים. אנחנו מיד רצנו לכלים, התפזרנו. ההופעה נפסקת. ההופעה, כמובן, הוא סגר את הדלת תוך שנייה, כולם התפזרו תוך שנייה, והתחלנו לראות כמו מטורפים. לכיוון המטוס, המטוס עשה סיבוב, והמיג התכונן לצלילה נוספת, ואנחנו כולנו יורים כמו משוגעים. כן. אני יורה עם הקלצ'ניקוב, וגולוד יורד עם המכך, ושלומי עם המאג, כל אחד ירה כמו משוגע. ויפה, איפה? איפה יפה באותם רגעים? אין לי מושג, אין לי מושג, היא נעלמה לי. אנחנו היינו עסוקים עם המטוס, ופגענו במטוס. הזלדה שלי, שלנו קיבלה את הקרדיט, המטוס נפגע, הטייס קופץ וצונח. וזו התמונה השלישית שהנה מיד נראה אחרי שהמטוס נחת. המטוס התרסק בחולות, הטייס צונח, אנחנו, הזלדה שלנו, תופסת את הטייס. אני זוכר, לקחנו את המצנח, עוד השתמשנו במצנח שלו כהצבעה. והנה התמונה הרביעית ששלחת, הטייס המצרי כבר כן, שבוי אצלכם, כן, בידיכם. כן, הוא נתפס על ידינו. וזהו. אחרי 20 שנה, אני בינתיים, אני צילמתי בזמנו, צילמתי, היו לי שני סרטים שחור לבן, וסרט שקופיות אחד. איך באמת הצלחת לצלם במהלך הקרבות? אתה הרי גם ירית במטוס תוך כדי, וגם צילמת אני, בבית? בירי לא צילמתי. אני צילמתי את יפה ירקוני, אחרי זה יריתי כמו משוגע, ואחרי שהטייס כבר היה למטה, הייתי רגוע וצילמתי אותו בין האנשים, ואת המטוס גם כן צילמתי מרחוק, איזה טנק שלנו ששומר עליו. הכל היה כזה... אני מבין שאריק סיפר לימים שיפה, הוא כיסה אותה בזלדה, נשכב עליה באותם רגעים שהמטוס הפציץ. את זה אתם לא ראיתם, כמובן, כי אתם הייתם עסוקים בירי. לא. לא, אבל הסיפור המרגש הוא שאני, אחרי שנעשיתי צלם מקצועי, קיבלתי אסיימנט, קיבלתי משימה מעולם האישה, ללכת לצלם אותו בבית. עכשיו, התמונות היו, אני שכחתי מהתמונות האלה לגמרי. אני צילמתי על שקופיות, שפיתחתי בשוויץ, זה הקוד הקרום שאי אפשר לפתח בארץ. ופיתחתי אותן בשוויץ, ואני מגיע לאריק שרון, אמרתי, אני אכין לו את התמונות, אני מגיע אליו הביתה. דבר ראשון, לחצנו ידיים, אני שם את התמונות על השולחן, הבן אדם, אני לא רוצה להגיד, התחיל לבכות, אבל העיניים שלו דמעו, שולח יד לארנק, אני חייב לשלם לך, מאיפה תמונות, מי אתה? אמרתי לו, הייתי בכוח פאצי, ואז שאלתי אותו, תגיד, מה קרה ליפה? אז אובר, שמתי אותה, היא נשכבה לרצפה, אני לקחתי את הקלצ'ניקוב, וגם אני הריתי כמו משוגע לכיוון מעלה. הבנתי. וכמובן, השארתי לו את התמונות, זה מאוד מאוד רגש אותו.
איציק שוקל, המון תודה גם על הסיפור, גם על התמונות, ואפילו לא הזכרנו שאתה הגעת למלחמה הישר מטוקיו, ששם בכלל היית בביקור תיירותי, וטסת לארץ. תודה על הכל. כן. הרבה תודה. חג שמח, חתימה טובה. גם לכם, חג שמח.